לכם! הערב בתוכניתי נגלה כיצד מכינים סניקרס וטוויקס בתוך בלילה מטוגן בסימן, מה שנקרא סניקרס פרייד, דיפ פרייד. עכשיו, לקחנו את הסניקרס, טיבלנו אותו בקצת חומר צהבהב כזה, אתם רואים? זה לא סניקרס, זה טוויקס. לקחנו אותו, טיבלנו את הטוויקס בחומר הצהבהב. בינתיים הסימן מתבשל לו, מתחמם, ככה שיהיה דיפ פרייד. עכשיו, אני מתלבט האם להכניס, לא להכניס. יש התלבטות קלה, הנה אני מקשקש בזנב שלי. מה נעשה? איך נדע? זה נראה לי חמים. האם נשפוך טיפת מים כמו שאמרו לנו לעשות? לא, זה אסור לעשות. אם שופכים מים, אסור לעשות את זה בבית. זה עושה תנסו את זה. פצפוצה, קפיצות, וואלה שרה, שרה עוד קלה. איזה מעניין מה יצא מהדבר הזה. מעניין לי את התחת. איזה חבל, תראי. זה עשית מעשה פזיז. זה מעשה פזיז, עכשיו. בואו נראה. עשי מעט בלילה. ובואו נראה מה יקרה, אימא'לה, איזה מתח. אז זה נראה נחמד. זה נראה כאילו, טוב, אני לא אגיד את זה, זה לא יעלה לפייסבוק, אבל אין מי שיעלה את זה, סגרו את הפייסבוק בדלת. טוב, עכשיו יש לנו מלקחיים של הנרגילה. שנקראות מוזוטרוס? מוזוטרוס. לקחנו את המוזוטרוס. איזה מתח. שמנו את המוזוטרוס בתוך המוזוטרוס השני, ושמנו פה. יפה מאוד, ועכשיו לקחנו גם את זה. מה זה? זה נראה כמו נקניקייה כזה. זה נראה כמו זין מטובל. מטובל. איזה דבר מעניין. ועוד מוזוטרוס אחד. הופה, מוזוטרוס. יפה מאוד. עכשיו ניקח את המוזוטרוס הזה בינתיים, שזה המוזוטרוס ההוא מתבשל. ראית? זה צף פתאום. כי כנראה זה מוכן. לא, צריך עוד קצת לראות טיפה. עוד מעט גם נדליק נרות לחג החנוכה. ככה, לחנוכה, אחי, זה מתאים לחנוכה. אין לנו גם נייר סופג, שזה הכי שכונה. אני אקח את המוזוטרוס, מהר. מהר, תוציא את זה. וואי, נראה טוב, בואנה. נראה לי צריך עוד קצת. טוב. כאילו זה נשאיר אותו. טוב. יאללה, בוא תחתוך את זה באמצע ונסגור את הסרט הזה. שנייה, חכי שנייה. זה לאט לאט, מה? וואי, זה בוא'נה, יש איזה ריח טוב. בטח, מה זה? מה אתה חושב? זה קומי פה. Alla fsara della Dixdea. היי. אתה שם לו... זה מוזוטרוס, היי. ועכשיו, לוקחים את הסניקרס, שזה הבדל גדול, באופן הכנה, ושמים אותו גם, מוזוטרוס. שלום סניקרס. טוב, בואו נחתוך את זה, כי אני רוצה לסגור את הוידאו. קח את הדבר הזה, זה לא יודע כמה זה יחתוך את זה. איזה מתח. הבעיה זה הבאפל, כי יש באפל בפנים. אוי, זה נראה דווקא בסדר, נראה טוב. קח, תיתם חביבי. לא, תיתם אתה מצולם, אתה תיתם. תחווה דעה. לא. כן? מאוד נכון. אחד הטעימים, על מה אתה מדבר? טוב? טוב? יאללה חברים, הנה, עכשיו יצא גם הסניקרס. מבעבע. מה אתה טוחן?